איך עברה על הישנה שחלפה? היו המון דברים. אפשר לסכם את זה במשפט אחד? סבבה. סבבה. אני גם צריך לענות? אני נהניתי מכל רגע, בעיקר בזכות הממשלה המטורללת. את זלמן מת, מה יש לך לומר על זה? עבדה גדולה. מה נעשה בלי את זלמן, זיבי? מה זה? העץ הגדול, בשדות. את זלמן מת. קודם כל, את זלמן, ואני גם היסטוריון, הוא עץ חרוב. זה עצוב, כי... הוא היה עץ נורא ישן, האמת. ואני הרגשתי שהוא יהיה כזה לעד, והוא תמיד, תמיד, תמיד יישאר. אבא של גדעון א', דוד א', כמו שהוא עשה הרבה לוגו, הוא עשה גם את הלוגו של גולני. על העץ, העץ זלמן, שהוא עץ חרוב. מזה 3 שנים, עורכי חדרי האירוח נכנסים לנו לבריכה. מה דעתכם בנושא? כניסת אורחי חדרי האירוח לבריכה לא מפריעה לי. להפך, הם מגוונים את הנוף. כן, אם יש בחורות יפות, אז בכלל זה טוב. אם יש חתיכים, אז דעתי חיובית, ואם לא, אז... תהיה להם גם בריכה משלהם, לא יודעת, לא. גם בשנה שחלפה הסתובבו בקיבוץ לא מעט כלבים חופשיים. מה יש לך לומר על זה? קטסטרוף. אנחנו מאוד מאוד בעד כלבים חופשיים. מצטער. בתור אחד שאוהב כלבים, אין איתו עניין עם זה שום בעיה. שיסתובבו. אם תורכים על קאקי, אפשר לזרוק את הנעליים. מה כשהבת שלי לא תדרך על קאקי? הריח לא יוצא לעולם. בעייתי. הם הרבה נובחים על אנשים שהולכים, וחלק מהאנשים לא אוהבים כל כך כלבים. יצאתי מהבית. ורואה כלב שמחרבן לי בכניסה לבית. כמה שיותר, יותר טוב, אבל תאספו את החרא אחריכם. צריך לשמור על חיות בדברים כאלה. חוטים. וחוטים. האם יש הודעה מהמקומי שזכורה לך באופן מיוחד? לא זכור לי כלום, כי אני לא יודע להגיע לזה. ההודעה מהבית אריזה שביקשו לבוא לבושים. אני לא זוכרת. מהמקומי? לא. מה קורה עם כל המחירות במקומי? הוא רוצה לקנות בזה חצי אוף. תרנגול מחפש בית. תרנגול זכר שאימת את הבית כנסת. כן, הקורס נקניקיות ההזוי הזה. אבל היא רוצה להזמין חצי אוף, זה תכניסי, זה טוב.